הדולר התחזק בארץ כנגד השקל במשך שנתיים רצופות, 2022 ו-2023, עם עליות מאוד מאוד חדות, אפילו מעבר לרמה צפיתי שהוא צריך להגיע לעצור, העלייה צריכה לעצור ב-3.9, אבל לפחות לשבועיים הוא פרץ את ה-3.90 למעלה וירד חזרה. אנחנו רואים שכבר שנה הוא מתנהל ברצועה כמעט בלי הפרעות, בין 3.54 ל-3.80, רצועת מסחר מאוד מאוד קרה יחסית. בסופו של דבר הוא צריך להחליט אם לפרוץ למעלה ולעשות תנודה חדה למעלה, או לפרוץ למטה, ביחד עם המגמה הראשית, כי אנחנו יודעים שהדולר הגיע משער 5 ונחלש לאורך הרבה שנים נגד השקל. אז מי שעוקב אחרי תחזיות שלי מכיר את דעתי, יש עודף אדיר של דולרים בארץ, הוא נובע מהייטק, גם מכניסה של כסף לחברות הייטק, לסטארט-אפים, גם מחירה של חברות לחול, שמוכרים חברות ומקבלים דולרים לארץ, וזה יוצר מצב מתמשך וארוך שנים של עודף של דולרים, שגורם לזה שהדולר צריך בסופו של דבר להיחלש. זה נכון שבשנים האחרונות ההייטק סובל מחולשה, ואין הרבה השקעות בתוך הארץ לתוך חברות הייטק, אבל המחירה של חברות לחול ממשיכה. נזכור רק את וויז שנמכרה ב-32 מיליארד דולר, וחוץ מזה יש לנו דברים אחרים שיוצרים עודף של דולרים, אם זה ייצוא גז ב-15 מיליארד דולר בשנה, וייצוא של תעשיות צבאיות, במיוחד אחרי המלחמה, חברות כמו אלביט ותעשייה אווירית ותעשייה צבאית, שמייצאות במיליארדי דולרים לחול ויוצרות, מגדילות את העודף של דולרים שיש בארץ. אז בעצם אין הרבה, מבחינתי אין הרבה אפשרויות, אז הסיכוי הכי טוב זה שבסופו של דבר אנחנו נראה חזרה, החלשות של הדולר והתחזקות של השקל, אפילו לכיוון 3, מתישהו זה יקרה. בטווח הקצר יש לנו תמיכה ב-3.54, תמיכה מאוד חזקה, בסופו של דבר התמיכה הזאת תישבר למטה, יש לנו את רמת ה-3.40 שהיא תמיכה מאוד חשובה וחזקה, אם נסתכל אחורה על רמת ה-3.40, אנחנו נראה כמה היא היסטורית וחזקה, אנחנו רואים אותה הרבה מאוד פעמים שהדולר נעצר בדיוק ברמה הזאת, וחזר לעלות, זאת אומרת זאת תמיכה משמעותית, ייקח לדולר לפחות חודש-חודשיים לשבור את הרמה של 3.40 למטה, גם אחרי שהוא ישבור פה את הרמה של 3.54, אבל בסופו של דבר זה הכיוון. צריך לזכור שעדיין פער הריבית הוא מאוד מאוד לטובת הדולר, וזה מאט מאוד את העלייה של הדולר. הדברים האלה צריכים לקחת זמן, זה לא תנודות חדות מאוד, אבל בסך הכל הכיוון הכללי הוא החלשות של הדולר, התחזקות של השקל, לכיוון 3 תוך 2-3 מהיום. בהצלחה לכולנו ולהתראות.